ואנחנו אומרים שלום ובוקר טוב למועמד ברשימת הליכוד, שר המשפטים, חבר הקבינט המדיני ביטחוני, השר אמיר אוחנה, שלום לך, בוקר טוב. בוקר, אפי, שמת לב שגבי אמר שהם מפלגה גדולה למרות הרוטציה? יכול להיות שנפלט, לא, הוא התכוון, אם הוא אמר למרות, אבל הוא התכוון שהרוטציה, כל המצביעים יודעים את הרוטציה, אבל בוא נדבר על האיש שעומד בראש הממשלה, המועמד שלך לראשות הממשלה ושל הליכוד כולו, בנימין נתניהו אתמול ברעיונות בטלוויזיה מסרב להתחייב, אם אכשל בהרכבת הממשלה, אחזיר את המנדט לנשיא ולא אלך שוב לבחירות פעם שלישית. בוא, אנחנו עובדים חזק מאוד כדי שקולות ימין לא ילכו לפח כמו שהלכו במספרים גדולים מאוד בבחירות הקודמות, וכדי שאנחנו נצליח להרכיב קואליציה של 61, קואליציית ימין, בלי ליברמן כמובן, כי ראינו שאיבט עיוות בעצם את תוצאות הבחירות הקודמות. אבל אם לא תצליחו, לא הולכים לבחירות פעם שלישית? אני לא מעלה על דעתי אפשרות כזאת. אני חושב שאנחנו נצליח אם אנשינו יתעוררו מהשעננות ומההרדמות שהם נמצאים בהם כרגע, כי הם בטוחים שאנחנו נצח, וזה כל כך לא נכון. אתה רואה גם את הסקרים, על פי כל הסקרים יש לנו קושי גדול להרכיב ב-61 בלי ליברמן, ואני מקווה שאנחנו נתעשת כולנו ונצא החוצה, כי אחרת יש באמת סכנה גדולה, ופה אני מסכים עם גבי, רק שהסכנה היא שהשלטון האחראי שאנחנו רואים בעשר השנים האחרונות שמביא את ישראל לשיאים מדיניים, כלכליים, ביטחוניים, עלול להתחלף ולהידרדר לשלטון בלתי אחראי, כפי שראינו אגב בעבר כשהשמאל ניצח באמצעות גנרלים שהוא העמיד בראשו. זה קרה עם רבין, זה קרה עם ברק, זה הביא לנו את הסכמי אוסלו, את האוטובוסים המתפוצצים, את המסעדות, את בתי הקפה, את קניונים okay. שאף אחד לא יצא לרחובות באותה תקופה. עשר, הדבר הזה יכול לחזור שוב. השר אוחנה, האם אתה מבטיח לנו, מתחייב לנו, כאני השר אוחנה, אצביע נגד פיזור הכנסת אם יבקשו ממני? אני לא מתחייב לגבי שום הצבעות עתידיות. כלומר, עדיין, גם ראש הממשלה לא התחייב שהוא יחזיר את המנדט לנשיא, גם אתה נזהר פה לא להתחייב. אבל מה עם כללי המשחק הדמוקרטיים? אתם מדברים על גניבת בחירות, ראש הממשלה לא מחזיר את המנדט לנשיא. אפי, כדי להשיב לך ברצינות על השאלה, אתה צריך לשקלל כל כך הרבה משתנים שיכולים להיכנס למשוואה ולקבל החלטה מושכלת, לא עכשיו כשאין לך את הנתונים, אלא כשבעתיד, כשיהיו לך את הנתונים. אז אני לא יודע לענות לך על השאלה הזו, ובוודאי לא יודע להתחייב. אני כן יכול להגיד לך שאנחנו נעמוד בסכנה הזו שאתה מתאר, רק אם אנשינו לא יצאו להצביע. זאת הסכנה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך לגבי החסינות לנתניהו. לא חוק החסינות, כמו שרבים טועים לשאול. החסינות בחוק הקיים. יכול ראש הממשלה לבקש חסינות מהותית. ראינו גם שאגב, השר חיים כץ, השר לשעבר חיים כץ כבר ביקש אותה מוועדת הכנסת. האם ראש הממשלה, אם יוחלט על הגשת כתב אישום נגדו, יבקש חסינות מהותית מהכנסת כדי לא לעמוד לדין? יבקש שהכנסת לא תסיר את חסינותו. אנחנו לא נגיע לזה להערכתי. ואם נגיע לזה? אני חושב שבפעם הראשונה, כאשר תהיה לבעי כוחו של ראש הממשלה את ההזדמנות להתמודד עם חומר החקירה, וזה יקרה כנראה בשימוע, ככל שנגיע לשימוע במועד שהוא נקבע, התיק הזה התמוטט. אני קראתי את כל 57 עמודי כתב החשדות, שזו הגרסה המחמירה ביותר, כמובן, זו גרסת התביעה, ואני חושב שהוא איננו מחזיק מים. אבל אם בסופו של דבר היועץ המשפטי לממשלה החליט להגיש כתב אישום, אפי, אני אומר לך בכנות, מהיכרות קרובה ואדוקה עם ראש הממשלה, ראש הממשלה הוא אדם ישר, הוא איננו אדם מושחת, הוא אדם שכל המעיינים שלו נתונים לביטחונה של ישראל, לסגזוגה של ישראל, כך הוא עושה יומם ולילה, ואני חושב שהציבור מכיר בדבר הזה, ולכן המספר הגדול ביותר של ישראלים שהצביעו אי פעם עבור איזושהי מפלגה, זה עבור הליכוד בראשות נתניהו בבחירות האחרונות. אנחנו חייבים להעלות את המספר הזה ולהגיע למספר גבוה יותר כדי שנתניהו ימשיך להוביל את ישראל. אני אשאל אותך ככה, אם הליכוד מקבל את מספר המנדטים הגבוה ביותר וגוש הימין מקבל 61 ומעלה, האם זה אומר שמרבית הציבור אומר לא להעמדה לדין של ראש הממשלה נתניהו? תראה, חלק מהטענות זה שהחשדות מדברים על הפרת אמונים. מה יותר מאשר בחירות מראה לך שהציבור נותן אמון, נותן אמון בהמוניו, נותן אמון גדול בנתניהו, בהנהגה שלו ובכל מה שאמרתי קודם. הרי אם תיקח את אולמרט לדוגמה, שבזמנו התמודד עם 2% תמיכה בציבור, זה דומה אגב לתמיכה שיש בציבור ליאיר לפיד,
לרשות הממשלה, אבל מסתירים את זה שיש רוטציה ולא מדברים על זה. גבי אשכנזי דיבר על כך שנתניהו לא עונה על שאלות, גם הוא לא עונה על שאלות. יאיר לפיד אמור להיות כאן ראש ממשלה, אם הם זוכים. הדבר הזה, רק 2% מהציבור רוצים אותו. את זה חייבים להדגיש. וכאשר אתה צופה אל פני יום שלישי, עוצמה יהודית, כן או לא, כי יכול להיות שאם הם לא עוברים, אין 61. אסור להצביע לעוצמה יהודית. אסור להצביע לעוצמה יהודית, לא רק מהותית, אני לא מסכים עם הרבה מהדברים שלהם, אסור להצביע להם כי זה קולות ימין שילכו לפח ויעלו את ממשלת השמאל. עוצמה יהודית, על פי כל התרחישים, לא עוברת את אחוז החסימה. אני רוצה להזכיר לך שבבחירות הקודמות, לפני מספר חודשים, כשהם רצו ביחד עם הבית היהודי, ביחד עם תקומה, הם הגיעו בסך הכל כולם ל5 מנדטים. איתמר בן גביר יאמר, הליכוד... עוצמה יהודית תרוץ לבד, היא לא תגיע ל2 מנדטים. אבל איתמר בן גביר יאמר, ואולי במידה של צדק, מבחינתו, זו ההוכחה שהליכוד לא רוצה את עוצמה יהודית בממשלה, והליכוד רוצה ממשלת אחדות עם גנץ. אנחנו קוראים לכולם להצביע ליכוד, כי אילו הליכוד תהיה המפלגה הגדולה בפער מהמפלגה הבאה בתור אחריה, שזה כנראה כחול לבן, אנחנו די בטוחים שאנחנו נרכיב את הממשלה. יש בתולדות מדינת ישראל, יש 71 שנות פוליטיקה, יש רק תקדים אחד, וזה ב-2009, שלא המפלגה הגדולה ביותר היא זו שהקימה את הממשלה. אני לא מציע ללמוד מהחריג לכלל הזה שזהו הכלל. הכלל זה היה לטובת בנימין נתניהו. ונקווה שלא יהיה עוד תקדים של עוד מערכת בחירות, אבל זה כבר נדע אחרי התוצאות. השר אמיר אוחנה, שר המשפטים, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני הליכוד, תודה רבה לך, בוקר טוב. תודה לך, אפי, בוקר אור.